ביל, אגר ביל, כתבה ריקי זקן. יש לי חבר חדש, פרוותי וקטן, חמוד ורחרחן. יש לי חבר חדש, ובית לו, יפה ממש. ובביתו הקטן, מים ומזון, בתקרה תלוי לו, פעמון. ביל לא קראתי, קראתי לו ביל, לשמו הוא עדיין איננו רגיל. ביל הגרביל, אמא מתבלבלת, קוראת לו זנגביל. כל היום הוא מתרוצץ מפה לשם. הוא מקפץ בתוך גלגל, רץ לו רץ, עד שמתעייף.